במלאת חי חודשים לכהונתו של נשיא ארצות הברית ברק אובמה, הוחלט במהדורת השבט להקדיש כתבה מיוחדת שתציג את הישגיו המרשימים של הנשיא. 21 במרס 2010, הקונגרס האמריקני מאשר את הרפורמה בבריאות שיזם הנשיא אובמה. 21 במרס אותה שנה, הנשיא אובמה מצליח להעביר בסנאט את התוכנית לרפורמה בבריאות. 21 במרס 2010, הישג מרשים לנשיא אובמה כאשר התוכנית לרפורמה בבריאות עוברת על חודם של 7 קולות. מרס 2010, ה-21 בחודש, פרק חדש בהיסטוריה של ארצות הברית, כאשר לראשונה מאשר הקונגרס רפורמה במערכת הבריאות של המדינה. וזה רק על קצה המזלג. תישארו איתנו. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות או אובייק... רגע, זה לא הפוך? מה הפוך? אני אמור להתחיל. רפורמה, אלחנן, רפורמה. רוחות חדשות מנשבות באוויר, אתה מרגיש את זה? אתה יכול לחוש את השינוי? לא. גבר. ונפתח בכמה ידיעות. בריטניה זוהמת על זיוף 12 דרכונים של הממלכה המאוחדת. שר החוץ הבריטי אמר, כצעד של מחאה החלטנו לגרש איש מוסד ישראלי, ונעשה זאת ברגע שנדע מיהו. האפיפיור בנדיקטוס ה-16 התנצל פומבית על מעשי ההתעללות והניצול המיני של ילדים ונערים על ידי כמרים באירלנד. בנדיקטוס הדגיש, התנצלותי כנה, אני נשבע בשילוש הקדוש, האב הבן 12 ורוח הקודש. במהלך מהדורת החדשות של ערוץ 10, לאחר כתבה על העתקת חדר המיון בבית החולים ברזילאי באשקלון, עבר המגיש יעקב אילון לכתבה הבאה באומרו, מחרדים נעבור לאנשים. בתגובה, צופים זועמים נטשו את השידור ועברו מערוץ 10 לטלוויזיה. כאמור, בימים אלה קיבלה רפורמת הבריאות של הנשיא אובמה את אישור הקונגרס. כיצד תשפיע הצלחתו של הנשיא על מדיניותה של ארצות הברית בעולם ובמזרח התיכון? לכבוד החג העניק הנשיא אובמה ראיון מיוחד למהדורת השבט. כבוד הנשיא, אומרים שאתה משפיע על התקשורת בישראל ושנוני מוזס מחפש עבורך משהו שיכול להפיל את נתניהו. זה נכון? Right. ומה הוא יעשה ברגע שימצא משהו? He will then report back to me. From there we will formulate a specific response. אני מניח שהעולם הערבי כבר ממתין לכך בחוסר סבלנות. I don't want to prejudge many of these issues and I want to make sure that expectations are not raised so that we think that this is going to be resolved in a few months. אני מבין, ומה אתה מתכוון להציע בתמורה לידיעות אחרונות או לוויינט? We are ready to initiate a new partnership based on mutual respect and mutual interest. כבוד הנשיא, ספר לנו קצת על צעירותך. I have lived in Muslim countries. באמת? איפה? Syria or Iran or Lebanon or Afghanistan and Pakistan. אז אתה באמת לא אוהב יהודים. Right. עכשיו זה מסתדר, כי אומרים שאחמדינג'אד הציע לך עסקה שבה תעלים עין מהאטום האיראני כדי שהוא יוכל לחסל בשבילך את ישראל. I might not agree with every aspect of the proposal, but it took great courage Absolutely. To put forward something that is as significant as that. I think that there are ideas across the region of how we might pursue peace. איך באמת אתה מתכוון לקדם את התוכנית הזו? I'm absolutely confident that the United States, working in tandem with the European Union, with Russia, with all the Arab states in the region, I'm absolutely certain that we can make significant progress. אבל אחמדינג'אד אדם בלתי אמין, למה אתה סומך על השותפות דווקא איתו? This is somebody with extraordinary patience as well as extraordinary skill and that's what's going to be necessary. אני מבין, מתי אתם מתכוונים להתחיל להוציא את זה לפועל? We're going to start now. It may take a long time to do, but we're going to do now. נתניהו וברק ביקרו השבוע בארצות הברית. אם הם לא יסכימו לתנאים שלך, מה תעשה? We will hunt them down. לקראת סיום ברשותך, נושא הקשור לכלכלה האמריקנית. השגת את הרפורמה בבריאות, אבל הכלכלה האמריקנית עדיין בשפל. אנשים נזרקו מהבית בחוסר כל. מה הם יאכלו? קורנפלקס. כן. קורנפלקס זה בריא. כבוד הנשיא, תודה רבה לך. Thank you so much. זה היה אמור להיות עוד יום בשדה עבור האחים הצעירים עציץ ועיסם אבו ורד, עד שנקלעו במקרה ומאונס לאימות עם חיילי צהל חמושים מכף רגל, בעוד הם, האחים אבו ורד, מגוננים על עצמם בשארית כוחותיהם עם כלים חקלאים בלבד. שלום לכם עציץ ועיסם. שלום, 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 בטח שלום, רק שלום.
ספרו לנו מה קרה. כמו שאתה רואה, אני ואחי עיסאם בן השבע, אנחנו לא מפחדים לעבוד בעבודה קשה. עיסאם במגריפה ואני במעדר. מקוש. מקוש. זה השם של הכלי. טוב, אז תיקח את זה אתה. אז אתמול בדיוק כשאנחנו חושבים מה ייקח את המגריפה ומי את המקוש, אז פתאום באו יהודים. כן, חיילים. ומה הם עוללו לכם? אמרו לנו ללכת הביתה, אבל היה מוקדם בבוקר, בערך 3:30. אז אמרנו להם, אבל אנחנו צריכים לשתול תפוח אדמה, שיהיה למשפחה שלנו מלאכול. וביקשנו מהם יפה ללכת. לכו יהודים! והם לא הלכו? לא הלכו. גם שעשיתי להם בכאילו עם המגריפה. מה זאת אומרת בכאילו עם המגריפה? ככה. ככה עשינו להם כאילו. זה נראה שאיימתם על החיילים. מה אימו? מי איים? אתה משווה M16 למעדר. מקוש. כן. עציץ, תמשיך בבקשה. מאיפה? מהנקודה הבאה חיילים בוחרים שלא להבין שהם דורכים על אדמתכם ועבודתכם בלי שמץ של רגישות. אמרתי להם, בגלל שאני הגדול בינינו והברבאלי יעני, שזה לא חוכמה שהם באים אלינו שניהם ואנחנו רק שניים. אבל שאם הם רוצים, אז אנחנו יכולים לחפור להם בור גדול באדמה. למי? ליהודים. לעד זית, לשתול בשביל השלום. אבל אז חייל אחד ניסה לקחת לעיסאם את המגריפה ואיים עליו ברובה בגלל שהוא חשב שעיסאם מנסה לתקוף אותו. מאיפה בא לו הרעיון המגוחך הזה? מהמגריפה שאיתו עיסאם ניסה לתקוף אותו. כי עיסאם בטח מפחד מהחיילים. היהודים! איפה כל זה קרה? ביהודים! הוא מתכוון בנווה צוף. אבל זה יישוב יהודי, אתם עובדים בו? לא, חלילה. אפילו היינו בדרך החוצה עם האוטו. שלכם? של היהודים. נסיים בידיעה משמחת. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר בנאומו בפני ועידת איפאק, הבנייה בירושלים אינה יוצרת בעיה לפתרון שתי המדינות. הילרי קלינטון הגיבה ואמרה, נתניהו צודק. הבעיה שלנו הייתה מאז ומעולם רק עם מדינה אחת. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. אלחנן, אני הולכת להיפטר מקצת חמץ. יפה בקשנו מהם. יאללה יהודים, לכו מכאן. לכו יהודים, מה קשה? לכו יהודים. אז הוא לא רואה. באו יהודים, יהודים. נעם, באו יהודים, יהודים, זהו, באו יהודים. יהודים.